תנו לצהל לנצח. איך בדיוק ניתן לצהל לנצח? לא קיבלנו הזדמנות אחת, אין לנו נבחרת. אז באנו להרכיב את הנבחרת. כאילו, אתם יודעים, לכל הצהלים של כל המדינות יש נבחרות, ורק לצהל שלנו לנבחרת, באיזה עולם אנחנו חיים? חוגר. מי? רגע, חוגר. אתה אחלה שוער, אתה, יאללה בואי. אותך חיפשתי. תרים לי. איבן. קורא. יש! יאללה, קניתם אותי. זה מתי. את איתנו, אה? יאללה, בואו! הלאה, מה יש אימון? יש אימון! צדיק! בואו, חסר לי הסיריאל הנבחרת פה. עשירי? אתה איתנו. רגע. חסר אחד. טוב, אז אין נבחרת, אבל למזלנו יש לוחמים, והם ימשיכו לעשות את מה שהם טובים בו. להגן על הבית. ולאכול טונה. נראה לי, זה מה שלוחמים עושים, לא? מה הם עושים? מה אתם מסתכלים? אני הרגע התגייסתי, מאיפה אני יודע מה הם עושים? אוכלים טונה, לא?